מה שרואים כאן בתערוכה אלה צילומים של ההדפסי משי, שזה חומר מקורי, ובעצם החומר גלם שהאמן הצרפתי-הונגרי ויקטור וזרלי השתמש בשביל הקולאז'ים שלו, קולאז'ים מאוד ספציפיים שהוא קרא להם אלפבית פלסטיק. הוא גם גזר מהדפים האלה, המודפסים, בצבעים, בסביבות ה-180 צבעים שונים. הוא גזר מהם כל מיני צורות וחיבר אותם. ב-2017 וב-2018 התארחתי בפונדשון וזרלי, שזה באקסן פרובנס, בדרום צרפת. וקיבלתי מגורים שם, גרתי בתוך המוזיאון לתקופה, וביחד עם מנהלת האוסף פסקל והמנהל של הפונדשון פייר וזרלי, שהוא הנכד של ויקטור וזרלי, ארגנתי את כל החלקים שמצאתי שם בקופסאות וצילמתי אותם אחד אחד. כל הפרויקט הזה קראתי לו וזרלי Material Archives, וחלק מאוד מאוד קטן יצא בהוצאה לאור הרווה ביי בוקס שנמצאים בפריז בשנת 2019. וכאן בעצם לראשונה אני מציג את הצילומים שצילמתי בתוך איזה מין קטלוג, איזה מין אינדקס של החומרי גלם שלו שנשארו שם. והם עדיין נמצאים בארכיון, בתור עבודות שלי, בתור צילום. אני בחרתי להציג את העבודות האלה מודפסות על מדבקות, ואת המדבקות הדבקתי אחד על השנייה, ככה שמבצבץ בעצם איזה מין שקיפות כזאת, שמוסיפה באופן מסוים איזה מין אשליה, שהאשליה הזאת היא בעצם מקור המחשבה של וזרלי. וככה בעצם אני מנסה איכשהו להחזיר את הרעיונות שלו בחיים דרך העבודות שלי. שמי אורן הופמן, נולדתי בישראל, גדלתי בהולנד, איפה שלמדתי בחרט ריטפלט אקדמיה באמסטרדם צילום, וב-2009 התקבלתי לתואר שני באומנות בבצלאל. ומאז אני חי כאן ושם, ועושה פרויקטים בכל מקום אפשרי, כמו בצרפת.